דני זה הכל קונספירציה של שמאל! כולם מכירים את זה? קבלו את דימה פוסט סיפורך של לימנו! האחרון מאוד חביב, המתכנת שלנו, לא האחרון, אוקיי, המתכנת שלנו, תומר אנדרואיד 2.3 קבלו מחיאות כפיים סוערות את נעמי, אני נוחה וויסקי ואחרון חגיגית ומיוחד, נמרוד את קט הדגן חצי. אנחנו מתביישים. מתביישים ולא נותנים לנו להגיד. בוא הנה. צעד אחורה, נו. אנחנו איכו. גם ככה גם את. מה העניינים? נהנתם? אז אני אגיד שלום. טוב, מה לעשות? מה? ננסה 1-2. 1-2. אז רצינו להגיד כמה מילים. דבר ראשון, סליחה שהכך דף מקומט, באמת לא כוונה. כוונה? או שכן. ברבא, תגיד, בראש אתם רוצים לבוא איתה. תקרא לי כשאתה מסיים. סטנדאפ, מה נהיה? ערב טוב אורחים יקרים, אסף מנהל בית ספר, מורים, הורים, תלמידים וכל שאר הנדחפים שהגיעו לכאן הערב. 12 שנים זה המון זמן, ואנחנו מאמינים שחלקנו אפילו לא חשבו שנגיע לרגע הזה. כל אחד מאיתנו הגיע לליפתא במסגרות שונות, נורמליות. המקום הקטן והמדהים הזה האמין בנו ולא ויתר לנו גם כשהיה קשה. כשהגענו לליפתא היינו ילדים מבולבלים עם הרבה שאלות, וחשבנו שאם אין בגרות אז מה בכלל שווה ללמוד? אך במהלך הזמן הבנו שהדרך חשובה לא פחות מהתוצאה. סליחה, אנחנו מאוד מתרגשים. לא, באמת יש מה? נכון. רגע, רציני. בית הספר שם דגש על דברים אחרים ולא פחות משמעותיים. לימדו אותנו להאמין בעצמנו ולא לוותר בשום מצב. הצוות גרם לנו להבין בכל רגע נתון שאנחנו מסוגלים להרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. חייב להפסיק לראות. כל תלמיד בליפתא הגיע מבית ספר אחר עם הרגלי למידה שונים. במהלך לימודינו הבנו שאנחנו אחראים על ההחלטות שלנו ואנחנו אלה שמשפיעים על התוצאה. הצוות המדהים קיבל אותנו כל בוקר בחיוך וגרם לנו תחושת ביטחון ותחושת משפחתיות. המשפחתיות שנוצרה בינינו ובין המורים היא זו שהביאה אותם לגישה שונה בחיים ולדרך חשיבה אחרת ויותר טובה. אנחנו יוצאים עכשיו מבית ספר בהרגשה של סיפוק ושל גאווה ומרגישים שיש לנו את הכלים החושים מהצלחה בחיים.
אנחנו ממשיכים הלאה בשמחה ובציפייה, אבל אתם יודעים שנתגעגע. עכשיו כשאנחנו נפרדים, רצינו לומר תודה לצוות בית ספר, לעינת, לברדית, לרועי, לאסף, לוורד. לנאווה, למיכל שקולניקוב, להדס, למיכל אזולאי, לנטע. לאבירן, לאריאל, למיטל, ללילך, לנעמה. לשרית, לעידית, לסיוון, להדר, ללוטם, למיכל, לחנוך, לעירית. ולכל המורים שליוו אותנו במהלך השנה, תודה רבה, תודה. ברמות שאתם לא מבינים בכלל. אנחנו מזמינים בברכה את עופרה האן לשאת נאום בשם ההורים. שמחה להיות באקורד הסיום. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. טוב יותר, רע יותר, לא יודעת מה יותר, משהו אחר. כשהדרך נגמרת, מתחיל איזה שביל. כשהלילה נגמר, אז הבוקר מתחיל. כשנגמרת שעה, עוד שעה מגיעה. רק בסוף הידיעה מתחילה השגיאה. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. יש תמיד יום מחר לכל יום שעובר. כל חלום משומש מחליפים באחר. כשנגמרת שנה, עוד שנה מתחילה. כל תשובה מתחילה רק בסוף שאלה. כי סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. טוב יותר, רע יותר, לא יודעת מה יותר. משהו אחר. בעוד זמן קצר תסיימו את התקופה הלא פשוטה שנקראת בית ספר. תם ונשלם. סוף לתקופה ברוב הבחירות לא היו בידיכם. להגיע לבית ספר, לא לאחר, לעמוד במטלות, להיות עם קבוצת חברים שלא אתם בחרתם בה בתקופה כה ארוכה ואינטנסיבית. שנים ביליתם שעות יום יום יחדיו. נערים ונערות שקובצו להם תחת קורת גג אחת, אליה הגיעו לרוב לא בנסיבות הנוחות ביותר. אך איזו קורת גג זו, פה טמון הקסם. רובכם ידעתם בתי ספר אחרים, רובכם כבר הבנתם מה אתם לא רוצים. היכן מתאים לכם ללמוד, היכן לא מתאים, אך היכן כן, היכן. איזה בית ספר יוכל להכיל את הייחודיות שמאפיינת אתכם, את ההורמונים המשתוללים שהביא להתגרות, את הסובלנות והסבלנות שחיפשתם נואשות. אחד אחד הגעתם לחוף המבטחים, לאי של שקט בלב הסערה בה הייתם נתונים. הגעתם לליפתא. משפט אישי, אני אמא של נמרוד. לא אשכח לעולם כיצד ביומו השני בבית הספר התקשר נמרוד ובנימת קול מלאת פליאה סיפר כי נפל דבר בבית הספר החדש. המורים בליפתא מאמינים לתלמידים, בוטחים בהם, ומעל הכל מכבדים אותם שום שמיים. תוך זמן קצר התבסס דיאלוג חיובי ומכבד בינו לבין מורה בית הספר, ומכאן הפך הכל להיות קל יותר. המסר העיקרי לאורך השנים היה ועודנו, אתה יכול, נסה שוב, וגם אם יש כישלונות, בסוף תצליח. בנוסף היה המקום האישי שניתן לכל אחד, הדגש של שימוש ביצירה, מוזיקה ואומנות, ככלי ביטוי לוולקנו שאיים להתפרץ מכם בגיל ההתבגרות, אותו עברתם כאן. החלק הטוב עוד יותר הוא שגדלתם, התבגרתם, ועכשיו, אופס, קפיצה. לאן? לחיים. החיים הם ממתינים לנו ממש מעבר לפינה. החיים שיציעו לכם כה הרבה ברירות וכה הרבה בחירות. ואולי זהו השיעור החשוב ביותר שתיקחו עמכם מליפתא. תמיד יש הזדמנות שנייה, וכמעט תמיד יש ברירה. נסה שוב, זוכרים? על מידת ההצלחה המרשימה שלכם בליפתא, תהית העובדה כי כולכם פה הערב במסיבת סיום התיכון. צבא, אהבה, חיים, כל אלה ממתינים לכם.
חיו אותם טוב, חיו אותם נכון, בתיאבון גדול, בכישרון, ברגישות, בשמחה גדולה, ובעזרת הכלים המצוינים אותם קיבלתם פה. אפשר היה לדבר ולספר בשבחו של כל אחד ואחד מצוות בית הספר, החל מהסף ועד לאחרון המורים. אך נדמה לי שכל אחד מכם הנפרדים היום מליפתא הוא תעודת הכבוד של הצוות המופלא. תודה. קודם כל, תודה רבה לעופרה. דבר שני, תודה רבה לכם שבאתם. אנחנו נשארים לפירוק. אתם ההורים מוזמנים ללכת ולקחת את היצירות של הילדים שלהם. ומחר, יום בריכה בבריכת ירושלים, ב9:30! לא, רגע, יש לי חלום קטן שאני חייב להגשים אותו. אני כבר כמעט 18 שנים עם אותה בדיחה. איפה ורד? ורד! איפה היא? ורד! אני לא רואה אותך, איפה? הנה! ורד! אני מסתכל גם לכל המורים, כן, אבל במיוחד לזה. ורד, יש לי שאלה בתעני, בסדר? שאלה, בסדר? שאלה אחת אבל. שמעת מה קרה פה ברעננה? אוטובוס דרס בננה.